שלום לכולם. אני שמח מאוד לראות אתכם פה היום. The Hebrew announcement will be followed by an English one. אנחנו בכנס של עמותת המקור, של תוכנה חופשית וקוד פתוח, ובדרך כלל בכנסים האלה אנשים מהוועד אומרים איזה 2-3 מילים על קוד פתוח ועל עמותת המקור, אז אני לא אחרוג מהמסורת הזאת. בעניין קוד פתוח ותוכנה חופשית, אני רוצה לציין שאנחנו במצב פרדוקסלי מתמיד. הקוד הפתוח, כמו שכל מיני אנשים כבר אמרו, בעצם ניצח. מייקרוסופט השנה הוציאו ויז'ואל סטודיו שרץ על לינוקס, יותר מזה אין. אבל התוכנה החופשית במצב מאוד מאוד קשה. ולמי שקצת מרופא לגבי ההבדל, קוד פתוח זה מתודולוגיית פיתוח, תוכנה חופשית זה אידיאולוגיה חברתית פוליטית שמדברת על העברת כוח מיצרני התוכנה למשתמשים. והמשתמשים היום עוברים לפלטפורמות הניידות, ושם התוכנה החופשית היא מצבה עגום במיוחד. הייתי רוצה לעשות משהו לשנות את זה, אני לא יודע כמה אנחנו יכולים, אבל רציתי לחלוק איתכם את ההרגשה המוזרה הזאת של ניצחנו, אבל משהו מוזר קרה. לגבי העמותה, כמו שחלק ממכם יודעים, העמותה בשנתיים האחרונות הייתה במצב לא כל כך טוב. הפעולה שהיא, הצורה שהיא עבדה במשך כ-10 שנים לפחות, שארגון גג שמספק שירותים בעצם ולא יוזם כמעט פעולות בעצמו, למעט כהנס אוגוסט פינגווין פעם בשנה, זה צורה שבעצם כנראה אין לה זכות קיום. היא לא מצליחה להלהיב מתנדבים, היא לא מצליחה... קשה מאוד לגייס אנשים אפילו למלא את בעלי התפקידים. הכוונה שלי, הרצון שלי, אני לא יכול להתחייב כי החיים הם החיים, אבל הכוונה שלי היא לשנות את זה ולהתחיל ליזום יותר פעולות מטעם העמותה עצמה. אני עכשיו ברמה של לזרוק רעיונות באוויר, כן? יש המון המון פעילות פייתון, אבל בארץ, אבל פייקון ישראל עוד לא קרה, ויכול להיות שצריך בדיוק גוף כמו העמותה בשביל לגרום לו לקרות. מכיוון הפוך לגמרי, יש יותר ויותר אנשים שמשתמשים בפוסטגרס בסטארט-אפים, אבל עדיין קשה מאוד למצוא DBA בפוסטגרס, וצריך כנראה להתחיל לפתוח איזושהי פעילות של חברתית, איזושהי פעילות של הדרכה, גם כן. גוף שיכול לעשות כאלה דברים, זה העמותה. אז כאמור, אלה בשלב הזה, הרעיונות האלה שזרקתי כאן הם בדיוק במצב הזה שתיארתי אותו. יהיה נחמד אם נצליח לארגן. אם זה מעניין מישהו, אם משהו דומה מעניין מישהו, בואו דברו איתי. ואני מקווה שנצליח להפוך את העמותה מגוף מנומנם שעושה כנס פעם בשנה לגוף חי, פעיל ומשפיע. אני רוצה, יש לנו כנס נחמד, אני מקווה. חלק גדול מהכנס זה בעזרת גופים שעזרו לנו כאן. קודם כל, מכללת שנקר שמארחת אותנו ממש בחינם, וכל הכבוד להם. וקבוצה נחמדה מאוד של נותני חסות, חברת אקסטרים איו, שהיא גם המעסיק שלי. חברת רד-הט. ברנוי IT.
tax.co.il, עם שרתי רוח, שרתי רוח, ו-applicants. שאני אספק את שירותי בדיקות למוצרים.